מה ששמי ניר, אני עובד בחברת קונדויט. אני למזלי מתעסק רק עם כרום בימים אלו, אין לי את כל הבעיות של האקספלורר וכולי, אז מצבי טוב. ההרצאה של היום הולך לחסות בעיקרון שלושה דברים עיקריים, אחד זה פייל API, השני זה פייל סיסטם API שהם די משיקים, והדבר השלישי זה NPAPI. NPAPI, אני אראה לכם גם אפליקציות קטנות, בעיקרון זה משהו שהוא לא חלק מהסטנדרט או מהתקן של W3C, זה משהו שמאפשר לכם באופן עקרוני גישה לארדיס של היוזר, ועוד פעם, לא בצד הזדוני, ב-C++, זה DLLים. לא בצד הזדוני, אם אתם רוצים ללכת לסרוק למשל את המחשב, לאסוף את כל התמונות, לאסוף את כל המסמכים, לעשות נגן NP3, או סתם אפליקציות להוריד תמונות למחשב שיהיה יותר מהיר, זה המטרה, לא בקטע הזדוני לגנוב דברים. אבל גם זה כמובן אפשרי. המצגות, המצגת נמצאת בגיטאב, למעלה, חשבון טוויטר, באמת אם יש לכם שאלות דברים, אתם יכולים, מי שרוצה יכול להתחבר עכשיו, להוריד אותה בגיט קלון ולעקוב יחד איתי. מה אנחנו הולכים לחסות? כמו שאמרתי, פייל API. אני אסביר מה זה פייל API. פייל API בעיקרון, יש לנו גישה, ב-HTML5 יש לנו גישה בצד הקליינט, למערכת הקבצים. הפייל API זה רק read only. אני לא יכול לרשום לקבצים. ממול זה יש לנו את הפייל סיסטם API. פייל סיסטם API למעשה נותן לנו הרשאות של כתיבה, קריאה, קבצים, ספריות, הכל בתוך סנדבוקס. עוד פעם, אין לי גישה לארדיס של המשתמש, אלא רק בתוך סנדבוקס מסוים שנמצא בתוך הבראוזר. והדבר השלישי זה NPAPI, שנגיע לבתור מאוחר. פייל API. הפייל API ופייל סיסטם API בעיקרון הם חולקים את אותו API. גם ה-Web Workers משתמשים באותו API. יש הבדל קטן של ה-Web Workers, יש גם. הפייל API, תכף ניגע בזה, בעיקרון הוא כולו אסינכרוני. ל-Web Workers יש גם אפשרות, יש קלאסים, שעובדים עם הפייל API בצורה סינכרונית, מי שצריך. איזה יכולות ה-API נותן לנו? נותן לנו לעשות אימפורט, אני יכול לקחת קבצים מהפייל סיסטם או מהרשת, אני יכול ליצור קבצים, יש פה פשוט המצגת לא משהו, לא רואים את כל הדברים, זה אמור להישאר בצבע. אני יכול ליצור קבצים על הפייל סיסטם, קבצים שהמשתמש בחר, אני יכול לשנות קבצים שהמשתמש עוד פעם. אני מזכיר לכם, זה HTML, זה עדיין HTML, זה client side, אני לא יכול פיזית ללכת לארדיסק ולקחת לו קבצים. אז הכל זה קבצים שהמשתמש בחר, נתן לי הרשאות להתעסק איתם, אז אני יכול לעשות את רוב הדברים. Store, לשמור אותם על המחשב של הקליינט, ו-Publish, כמובן להחזיר אותם ל-Web, להחזיר אותם ל-File System, למה שעשיתי איתם. איך אנחנו עובדים עם File API? בעיקרון ה-File API אנחנו עובדים, יש לנו, אנחנו מתעסקים עם קבצים שהמשתמש בחר אותם, קבצים / ספריות. יש לנו, הדבר הבסיסי, היחידה הבסיסית, האובייקט הבסיסי שאנחנו עובדים איתו, זה אובייקט מסוג פייל. פייל למעשה זה אנדלר, אנחנו קוראים אנדלר לפייל, דרכו אנחנו יכולים לקבל את כל המטה דאטה של הקובץ, לקרוא את הקובץ, לקרוא חלק ממנו, את כולו, מה שאנחנו צריכים לעשות. פייליסט, פייליסט, אם למשל בחרתי ספרייה, אני מקבל, זה לא מערך, זה לא JavaScript array, כמו שכולנו מכירים, אבל זה מערך של הקבצים, זה אוסף של קבצים. פייל רידר, פייל רידר זה האובייקט שדרכו אנחנו קוראים את התוכן של הקובץ. אחרי שבחרנו קובץ, אני רוצה לקרוא מתוכו חלק מסוים, אני רוצה לקרוא את כולו, לעשות עליו מניפולציה, אני משתמש בפייל רידר. ובלוב, בלוב נותן לי אפשרות, יש לי למשל נניח תמונה שהיא בצורה בינארית, לא מעניין אותי הטקסט שלה, אני רוצה לקרוא אותה ולשפוך אותה כמו שהיא, אני משתמש בבלוב. יש לנו תמיכה, יש לנו בילדין ברוב הברוזרים, מי שתומך כבר בפייל, בפייל API תומך בדרג אנד דרופ, זה מגיע חלק מהעסקת חבילה, אנחנו קלים את הכל, בילדין, לא צריך לעשות שום דבר, תכף אני אכן גם דמו לכל הדברים האלה. עד כאן יש לנו מישהו שאלות, נראה מהר מדי, זה בסדר? תמיכה בברוזרים, תמיכה בברוזרים, תמיד אני עשיתי רשימה, אבל רוב הברוזרים, אינטרספורט 9, אני יודע שכבר תומך בזה, כרום, פיירפוקס, ווב-קיט, אופרה, הם תומכים בזה. אני לא יודע בדיוק איזה רמה, ואיזה, כאילו מי תומך בפייל, כי בעיקרון פייל סיסטם API, לפי מה שאני יודע, התמיכה היחידה המלאה שיש לו זה בכרום. אבל עוד פעם, אתה מחפש בגוגל, אתה מוצא את הדברים האלה, לא עשיתי לזה רשימה. איך אנחנו עובדים עם הפייל API? מה עכשיו אנחנו עושים? אחרי שקיבלנו אנדלר לפייל, יש לנו את האובייקט של הפייל רידר, שדרכו אנחנו קוראים את התוכן, איתו אנחנו עושים את המניפולציה על הקובץ, עושים את הדברים שאנחנו רוצים לעשות. הפייל רידר, כמו שאמרתי, הוא פשוט נקרא, יש לו איבנטים, תכף נעבור עליהם, הוא קורא את הקובץ בצורה אסינכרונית, כמו, זה מודל שהוא מאוד מאוד מקביל לאג'קס, ל-XHR, XR2, מי שמכיר,
צורה סינכרונית לחלוטין, קראתי קובץ, מחכה לאונלואוד, לאיבנטים שקורים ומקבל אותם. הקובץ ברגע שקראתי אותו הוא נקרא לזיכרון, שזה אומר שאני למשל עשיתי רפרש למסך, באופן עקרוני איבדתי את מה שהיה לי קודם, כי זה קליינט סייד, זה עדיין לא מגיע ללוקל סטורג'. ברגע שכשקראתי את הקובץ יש לי את כל האיבנטים, יש לי למשל איבנט של פרוגרס, אני יכול לראות בכל זמן נתון איזה חלק יחסי של הקובץ קראתי, עוד כמה נשאר לי לקרוא, אם זה טוב לקבצים גדולים. אני יכול לתפוס ארורים, נניח פייל לא נמצא, פתאום יש לי דיסק ארור, יוזר ביטל את הבעיה, אני יכול לדעת, ביטל את התעלה, את הקריאה, אני יכול לדעת מתי הקריאה בוצעה, מושלמה. אוקיי, פייל רידר. פייל רידר זה אובייקט שאנחנו עובדים איתו, המתודות שיש לו, שאנחנו עובדים איתם, מזכיר לכם את הפלואו, פתחנו פייל, קיבלנו פייל, סלש פייליסט, קיבלנו אנדל הפייל, בעזרת הפייל אנחנו פותחים את הפייל רידר, כמו שציינתי, או בלוב או פייל, הבדל מינורי, תכף נראה אותו. יש לנו פייל רידר, המתודה הראשונה שיש לנו זה read as binary string, אנחנו קוראים את זה בצורה בינארית, מקבלים פשוט אוסף של בתים. המתודה השנייה זה read as text, מקבלים את זה פשוט בצורה של string. כשאנחנו יכולים כאן להעביר לו את הפרמטר האופציונלי, שיכולים לבחור איזה encoding, אנחנו רוצים לקבל את זה. המתודה השלישית זה read as data URL, אני לא רוצה כרגע לגעת בזה, בעיקרון data URL, ברגע שאני מקבל את, אני קורא את זה, אני יכול לשים את זה כמו ב-64, לשים את זה נניח בשורת כתובת ולשלוח את זה למי, לשלוח את זה מי שרוצה, לשים את זה, להשתמש בזה בצורה של אינליין, יש לי גישה לריסורס. והדבר האחרון שהוא הכי שימושי זה read as array buffer. read as array buffer למעשה מחזיר לי את כל הקובץ בצורה של מערך של בייטס. מאוד פשוט. סטרינגים, בייטים. איזה איבנטים יש לנו בפייל רידר? יש לנו on-load start, ברגע שעשיתי, ביקשתי להתחיל את ה-on-load, פתחתי את הקובץ, אני מקבל את ה-on-load start, יש לי on-progress, כל זמן שה-on-load מתבצע, יש לי progress event, on-load ברגע שהתחלתי את הקריאה, פיזית התחלתי לעשות אותה, on-load end שהקריאה נסתיימה, on-abort, אם יוזר החליט לעצור פתאום את ההעלאה, או שיוזר החליט, או שיש לנו פתאום אירור בקובץ, כמו שציינתי קודם. דוגמה לפייל API, דוגמה לקוד, הצורה שאנחנו משתמשים בה זה input type file, אפשר לשים כמובן ID, name, מה שאנחנו רוצים, יש לנו אפשרות לשים multiple, multiple נותן לנו לבחור כמובן בעזרת control, לבחור מספר מרובה של קבצים, או אם אנחנו עובדים Chrome, יש לנו WebKit directory, אני יכול לבחור פשוט directories שלמים, ואז אני לא צריך לרוץ קובץ קובץ. ברגע שאני בוחר את זה, איך אני נרשם לאיבנטים, מה למעשה קורה, יש לנו כאן את השורה הראשונה, מי שלא מכיר זה HTML5, Document Query Selector, זה כמו CSS Selector, לא רק CSS Selector, זה בכלל Selector רגיל, אני יכול לבחור שם מה שאני רוצה, ID, Class, NIN. כן. כן, נראה לי שזה יהיה טוב. אדום לא, אבל נשנה פה. כן, בוא נראה כאן. הבעיה שיש גם טקסטים לבנים. זה הולך למסך השני. לא, יש כאן... נפתח אותו מחדש. למה לא? לא עולה כסף. לא שינה לו הרבה.
מתחתנים. תאמת, אנחנו עוד רגע נגיע לקוד, אז זה לא משנה כל כך. תכף אני אנסה לשים את זה. נשים לו פסיק, אלה שעברתי אליהם צבע אחר, ואז זה יסתדר. 12 בנויות אלה, נוריד את אליהם צבע לבן, ואז זה ימצא לה. בלינוקס היה עובד. כן. איפה הקולר שלי פה? לא, אני לא רואה את זה ככה. אנחנו נעזוב את זה עכשיו? איפה היינו? סיימנו? אוקיי, כמו שאמרת, אנחנו מקבלים פשוט את ה-ID של ה-input type שלנו, מוסיפים לו event שנקרא change. ברגע שיש לנו change, יש לנו כאן, אקריא את זה למי שלא, יש לנו כאן function שמקבלת את ה-event, ה-files, את הרשימה של הקבצים אנחנו מקבלים דרך ה-event.target.files. רצים פשוט, אני רץ פשוט בלולאה הקטנה על כל הקבצים, מדפיס להם את המטה דאטה, תכף נראה את זה, ויכול לשים עוד קוד שאני רוצה. דוגמאות. עכשיו יהיה פה יותר קל קצת לראות את הדברים. הדוגמה הראשונה, הדוגמה מאוד פשוטה, יש לנו כאן input type file, אני יכול לבחור קבצים, בוחר איזה קבצים שאני רוצה, נניח סתם אני אפתח את זאתי, אני אקח כאן, איפה יש לנו כאן תמונות. אין קבצים, נעשה את זה בצורה יותר פשוטה, יש לי כאן הכינותי מראש. כן, יש לי כאן את הספרייה. כאן למשל אני אפתח כאן את האימג'ז, אני אגורה מכאן. נו, מה יהיה? אוקיי. אני אגורה מכאן תמונה על הפייל, זה לא עובד פה. לא, אתה צריך לגרור את זה ללבן. כן. תגרור את זה עד שזה מהיר את מה שזה מואב. כן, זה פשוט. זה היה מואב לכם, פשוט עוד טיפה. כן, רגע, זה פשוט זז לי פה, נעשה choose file. עוד היום, זה יקרה היום. זה רואה? זה מלא לגוגל ביום שדיברנו כל היום. לא מלא, זה קרה פעם אחת. לא, קרה מלא מכלל לכם, פעם תחכו על זה. אוקיי, בואו ניקח מפה פייל. סתם את זה לדוגמה. אוקיי, גררתי כמו שראיתם את סדרת אלדוע, באותה מידה יכולתי לבחור פייל, לבחור ספרייה. ברגע שאני זורק אותו, אני פשוט מדפיס את המטה דאטה שלו, אני קורא את השם של הקובץ, אני מקבל את הטייפ שלו, את הסייז, ולאסט מודיפיי. דוגמה הבאה שיש לנו, דרג אנד דרופ, כמו שהראיתי לכם כרגע. דרג אנד דרופ עוד פעם. יש כאן, לחלק מהשקפים יש פה שאת יותר מדי איפה אפשר לראות את הדברים. יש כל מיני איבנטים, אני יכול לשים כאן למשל בטרנספר איזה איבנט אני רוצה שיהיה, אם זה קופי, אם זה מוב, כמו קרוסרים. יש כאן מידע יותר מעמיק על הדברים האלה. ברגע שפשוט לקחתי את הקובץ, גררתי לפה, אותו לפה, אני אקרא בדיוק אותו דבר. כמו שאמרתי לכם, יש אפשרות לעשות מולטיפל, אני יכול לקחת פה כמה קבצים למשל, גררתי אותם לפה, אני מקפל מידע על כל הקבצים. תכף אנחנו גם ניכנס לתוך קוד של כל אחד מהם. אולי כדאי עכשיו לעשות את זה באמת. עוד היום. אוקיי, ככה נראה לי רואים קצת יותר טוב. הדוגמה שראינו, זאת הדוגמה הקודמת שראינו, מה שיש לנו פה, יש לנו כאן input type file, נתנו לו ID מסוים, ופשוט אני רץ עליו, אני מקבל אותו כאן, אני מאתחל אותו, זה ה-ID שלי של הפייל, זה פשוט ה-output איפה שאני מדפיס את השמות של הקבצים, הוספתי לו event listener של change, רשמתי לו את המתודה שאני רוצה, וזה מה שהמתודה עושה. רצתי פשוט מאוד על הקבצים, קיבלתי מתוך הקבצים, הוצאתי את המידע, את ה-name, את ה-type, size ו-last modify שלהם, ופשוט זרקתי את זה לתוך ה-output. זאת דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה.
ככה טוב? כן. הדוגמה השנייה, אותו דבר, רק שיש את הדרג אנד דרופ. ההבדל היחידי ש... זאתי ראשונה, זאתי ראשונה, סליחה. רציתי את זאתי. אוקיי, הדוגמה השנייה, יש אותו דבר כמו שיש לנו קודם, רק שפה אספתי עוד איבנט, יש לנו איבנט של דרג אובר, כמו שאמרתי שגוררים את זה על השדה, אנחנו יכולים לעשות, להחליט מה אנחנו רוצים לעשות, וברגע שאני עושה את הדרופ, רשמתי לו גם את אותה מתודה שעושה אותו דבר כמו קודם, פשוט אני רץ עוד פעם ואני מדפיס עליו, מדפיס את כל הדברים שיהיו לפניכם. כשזאת המתודה שנותן את הדרג אובר, יש דרופ אפקט שאני יכול להחליט איזה אפקטים אני רוצה שיהיו שם, שאפשר לשחק איתם. דוגמה שלישית, יש כמה דוגמאות. Copy and paste. פה למשל זה משהו שהוא לא ממש פייל API, אני תכף אראה לכם את הקוד. יש לי פה למשל תמונות, נכנסתי סתם לאיזה אתר אינטרנט. הלכתי... אתר במקרה. במקרה הכנו אותי מראש. בואו נראה מה יתחדש בינתיים. נכנסתי סתם לכל אתר שמעניין אותי, לקחתי, עשיתי right click על תמונה שנמצאת פה, עשיתי פשוט מאוד קופי לתמונה, סתם כל תמונה שנמצאת, עכשיו היא נמצאת לי בקליפבורד. ברגע שנמצאת לי בקליפבורד, אני עושה קונטרול V, משום הוא לא מציג אותה, אמור להציג את התמונה. כן, יכול להיות. כן, אין דיפה. זה בטח ג'אבסקריפט או משהו. יכול להיות שיש שם משהו מעל, ניקח אחת אחרת לצורך העניין. זה ויינט, לך תסמוך עליהם. זה סתם בצחוק, לקחתי אחת אחרת. זאתי לא. קח את האחרת, לא עובד. לא משנה. ניקח אחת מפה שיש לנו פה, לקחתי את התמונה הזאת למשל, עשיתי לה קונטרול. משהו התחרבש בדמו, נתקן את זה. לא, זה לא קשור. כן, זה לא עובד, משהו התחרבש כנראה בדמו, אנחנו נתקן את זה. בעיקרון, אני רואה כאן את התמונה ששמתי לפס, אני נתקן את זה, זה יהיה בגיטאפ. אחד השימושים שזה שמאוד נוחים, נניח נכנסתי לאיזה אתר, אני עושה פשוט פרינט סקרין, ואני יכול להדביק פה את התמונה. ואני פשוט אראה אותה. כרגע לא רואים אותה? אני פשוט לא רואה אותה, אבל אראה אותה. הכל שיש... בהקשר לא, זה עובד בחור. יש פשוט משהו כזה. גם לוקאלי. לא לוקאלי. לא, זה גם לוקאלית עובד. אם אתה עובד עם, יש לך פלג, כשאתה רוצה לעבוד עם קבצים לוקאלית באקספלורר, אתה מוסיף לו פשוט מאוד, לא אקספלורר, סליחה. בכרום אתה מוסיף לו פלג של לא פייל אקסס פרום פייל, מי שקשה קצת לראות את זה, אתה מוסיף לו פשוט מאוד את הפלג, ואז ברגע שיש לך את הפלג אתה יכול לעבוד איתו. אוקיי? זה כן עובד. זה כן עובד ב... נלך כאן. אוקיי. אני עכשיו אכנס שוב פעם, נלך לאתר השני. פשוט קודם שהוא התרסק, אז הוא פשוט עלה בלי הרפאל הזה. לנדו לא... כן, לא משהו. לא, הוא משתף פעולה. העתקתי את התמונה, אני פשוט שם אותה, אפשר לראות שתהיה פה למטה. אוקיי, אני עכשיו רוצה לעשות פרינט סקרין. עשיתי פרינט סקרין, הדבקתי את זה. בסדר? מאוד מאוד נוח, תחשבו, אתם עושים דברים. אתם רוצים לפתוח... לא, זה כלי נוח גם אם כאילו מבחינת עבודה, מבחינת דיבאג, סתם, מי שעובד רוצה להראות תמונות מסך, לא צריך שום דבר חיצוני, עושה פרינט סקרין. הקוד של זה מאוד מורכב, זה יגזול 10 דקות מזמננו, אבל נסתדר איתו. עכשיו התמונה. כן, כן, ברור. קוד מאוד מורכב, כמו שאתם רואים, 3 שורות של קוד. מה שעשיתי פשוט מאוד נרשמתי, אני קצת נמוך, אני לא מגיע. יש לייזר ב... לא, יש גם עכבר. או עכבר, אני נרשם פשוט לאיבנט של document body on paste, אוקיי? אני מקבל מתוך הקליפבורד דאטה, שכולם אני מניח יודעים מה זה, אני מקבל רשימה של האייטימס. במקרה שלנו, בשביל הדוגמה שלנו, אני פשוט לקחתי קבצים, בדקתי פשוט מאוד אם האייטים שקיבלתי הוא מסוג פייל,
ואם הפייל הוא מסוג טייפ של אימג' PNG, באותה מידה יכולתי לקחת כל דבר שאני רוצה, ורק אז אני עושה לו פייסט. כלומר, אם אני אעשה סלקשן לטקסט ואני אעשה לו פייסט, אני לא אראה אותו. כי זה נכנס פשוט למקום אחר. עוד פעם, כאן אני מקבל רשימה של כל הדברים שאני רוצה, של כל הדברים שיש לי בקליבורד, גם יש לי הרבה דברים, אני יכול לסרב ולעבוד איתם. ראוזרים תומכים כולם? בעיקרון, לא בדקתי, אני עובד רק על חומה כמו שאמרתי לכם, אני לא מתעסק בדברים אחרים, למזלי, אבל זה כן, זה חלק מהספק וזה אמור להתאמך על ידי כל הבראוזרים. כן, אני אקספור 42 בערך, כן. איך הם פה נציגים של מייקרוסופט? הם מתביישים, הם מתביישים לבוא. יש פה אוקיי. יש לי פה קובץ, יש לי פה פשוט מאוד קובץ מאוד מאוד פשוט. קובץ טקסט. אוקיי, עשיתי את זה בכוונת טקסט, למה קונטרול פוס לא עובד? כי זה טקסט. צריכים לגלגל. אבל לא משנה, יש פה קובץ טקסט, יש פה מספרים מ-1 עד 10 ויש פה בשורה השנייה, אתה עושה שיעורי בית, התווים מ-11 עד 43. יש לי כאן פשוט את הדף דמו, זה הקובץ שלנו. יש לי כאן את הדף דמו, זה מראה איך אני קורא חלק מקובץ. אני עכשיו אקרא נניח את 10 תווים ראשונים של הקובץ. אוקיי, הביא לי את 10 תווים ראשונים. אני אשנה את זה פה למספר אחר לדוגמה. אני אגור שוב פעם את הקובץ. אוקיי, קראתי חלק אחר של הקובץ. נותן לכם אפשרות לקחת כל קובץ עוד פעם אחרי שהמשתמש בחר אותו, לקרוא מתוכו את הדברים, שימושי למשל, יש לכם תמונות, אתם רוצים להוציא מהם את המטה דאטה, MP3 רוצים ממנו את המטה דאטה, כל קובץ טקסט שיש לכם או כל קובץ אחר, יכולים פשוט לנתח אותו. אם אני אשים פה מספר שהוא לא נכון למשל, אוקיי, יש פה ראינו, יש שם איזה 43 תווים, לא תהיה שום בעיה, פשוט נקרא את כל הקובץ. הקוד של זה. המתודה שאנחנו משתמשים בה זה עוד פעם, הפייל, מזכיר לכם, אנחנו מקבלים פייל, לוקחים ממנו, עובדים בעזרת הפייל רידר, קוראים אותו. על הפייל רידר יש מתודה שנקראת סלייס, בפיירפוקס זה מוז סלייס, בוויבקיט זה וויבקיט סלייס. במקום הסלייס אנחנו פשוט לוקחים את הקובץ, אותו רון, כמו קודם. עוד פעם, כל הקוד הזה נמצא לכם בגיטאב, תורידו אותו חופשי, תיקחו. כמו שעשינו קודם, יש לי פשוט דרופ איבנט, קיבלתי את הקבצים שלי, פתחתי פייל רידר, שבעזרתו אנחנו קוראים את התוכן של הקובץ, אני פשוט בודק אם יש לי פייל או אין לי פייל, ופה אני פשוט קורא את הקובץ. מה יש לי כאן? יש לי כאן מתודה של ה-onload, onloaded end. ברגע שסיימתי לקרוא את הקובץ, אני מקבל כאן, זה מספר 2 לצורך העניין, יש לי כאן סטייטים, אני מקבל את הסטייט, זה כמו פעם, מזכיר לכם, כמו באג'אקס, כמו ב-XHR, מקבלים סטטוס קומפליטד וכולי, כאן אני מקבל דן שווה 2, אני קראתי פשוט את התוכן של הקובץ, ואז פשוט התחלתי, חתכתי ממנו רק את החתיכה שעניינה אותי, בסדר? שזה הסטארט והאנד, שעוד פעם, לא עברתי על זה, אבל זה שני הבוטון שלנו שם, שני האינפוט טייפ עם הערכים שלנו שם, ואנחנו קוראים את זה בעזרת read as binary string, מה שאמרתי לכם שזה הכי שימושי, ה-binary array או ה-binary string, כי כאן רציתי לקבל את זה כ-string, וכמו שראינו, יש לנו אפשרות לשלוח או file או blob, כאן קיבלתי את זה שאני עושה WebKit slice, אני מקבל את זה בצורה של blob, אני מקבל את זה בצורה בינארית, הפכתי את זה ל-string. זאת היא הדוגמה הרביעית. פרוגרס. כמו שאמרתי, יש לי כאן למשל עכשיו, לקחתי לבן שלי את אחד הדיסקים שלו, יש לו כאן סרט של פה הדוב, זה נקרא עכשיו מתוך הקונן CD. ה-CD רק עכשיו מתחיל להסתובב, לקח לו זמן. מה יש לו? עוד פעם, אני לא נמצא על הנכון. שם בעברית זה כך? בעיקרון כן, תראי מקסימום ג'יבריש. אוקיי, עכשיו לקחתי פשוט מתוך הקונן CD, שאנחנו יודעים שהמהירות קריאה שלו מאוד מאוד מהירה בלשון המעטה. יש כאן, קשה לראות את זה בצבע שחור, תכף תראו שזה מתחיל להתמלות.
כן, כאן זה פשוט צליל בצבע אחר, בצבע אפור, זה EF כזה. מה שקורה עכשיו הוא קורא את זה מתוך הדיסק, יש כאן התקדמות, אני אקריא לכם 2, 3 וכולי. מה שאתם רואים, ההתקדמות מאוד מאוד איטית בכוונה. אם אני רוצה להעלות קובץ שהוא מאוד מאוד גדול לשרת, אוקיי? פשוט יכול להציג כאן את הפרוגרס. כעבור יומיים. כן, זה לא עובד. צריך לסיים את הדף קודם. יש כאן פשוט התחכמויות יותר מדי, זה מה שקורה. כן, שנייה, אני אוריד את זה. כן. רק שהוא פשוט קורא מהארדיסק, מה-CD, והוא מגיע בצורה מאוד טראומטית. בכל מקרה, יש פה... נחכם פה רגע. זה זז, אני רואה. זה זז, כן. מי שרוצה לראות. הם לא עובדים ביחד עוד החברה, הם לא עובדים את זה. רואים? רואים? יש שם איזה פס אלכסונית הזה. או, נו, עוד היום. נכון. יאללה, אתה רואה למה כדאי לך לשדרג לווינדוס 7? אני אעשה. הופה! עכשיו קצת אפשר לראות, נגדיל טיפה את הפונט. אם זה עכשיו אני אעשה קליק זה לא יעבוד. אוקיי, לא, בסדר, זה פשוט עובד, פשוט זה קורה עכשיו מהארדיסק. איזה דברים אני יכול להשתמש בזה, ואז זה נותן לי, למשל, אם אני רוצה להעלות לשרת קובץ שהוא מאוד מאוד גדול, לוקח לו זמן, אני קודם כל יכול לקרוא אותו בצורה של צ'אנקי, כמו שראינו קודם עם הסלייס, להעלות אותו בחלקים, ככה שגם אם נכשלה לי הפעולה באמצע, למעשה לא איבדתי את כל, אני לא צריך להתחיל אותו מחדש, כי אני קורא אותו בצורה של חלקים, אני יכול לתת לפרוגרס, זה קורה. זה קורה? לא משנה, מה שקורה, כמו שאמרנו, אני יכול לקרוא את זה בצורה של חלקים, אני יכול לקרוא את כל הקובץ, אני יכול להראות למשתמש פרוגרס, קאק, כאילו את ההתקדמות של הפייל, מאוד שימושי, מאוד נוח. זהו, אתה לא צריך את הפרוגרס של השרת, אתה יכול גם וגם. אתה לא צריך, אתה לפעמים לך את הקוד, זה כל היופי. היופי שעכשיו הקוד הזה, למעשה הפייל סיסטם, מחליף לך את כל הצורך בשרת. עוד פעם, לא אומר שלא תעשה ולידציות. אתה תעלה אותו לשרת, אין בעיה. עכשיו אני, תיאורטית... נכון, אתה יכול לעשות ולידציות. פעם, כמו שאמרתי, נח שיש לך קובץ גדול, סתם, יש לך קובץ של 500 מגה. אתה לא רוצה שיוזר יתחיל לעלות אותו אחרי 100 מגה, פתאום התנתקה לרשת, צריך להתחיל פה מההתחלה. אתה יכול לחתוך את זה לצ'אנקים, נניח כמו שראינו עם הסלייס, לעלות את זה סתם בקבוצות של מגה, ואז בשרת להרכיב את זה. אתה עושה את זה בשרת. הפרוגרס הזה נותן לך אפשרות אם אתה בוחר, יש לך למשל ג'ימל, כולנו מכירים ג'ימל, שאתה עושה דרג, אותו דבר, שאתה גורר את האטאצ'מנט לג'ימל, זה בגדול מה שקורה, יש לך שם פרוגרס. מה קורה? זה בדיוק זה. אוקיי? זה בדיוק הרעיון הזה. אתה עושה את הכל בצד של הקליינט. אתה שולח באג'קס, תעשה מה שאתה רוצה. שלח, יש לך עכשיו, אתה יכול איך שאתה רוצה, עוד פעם, אתה עכשיו, תחשוב, תסתכל על זה בצורה פשוטה, יוזר מילה פורם ועשה סאבמיט, איך אתה שולח את זה לשרת? סטרינג, מה שאתה רוצה, פוסט גט לא עקרוני, אתה יכול גם בפוסט לתוך את זה בינארי, תצפין, תקודד, תעשה מה שאתה רוצה. עכשיו כאן קראת את התוכן של הקובץ, לא אכפת לך אם זה הגיע מפורם או שזה הגיע מקובץ על הדיסק, יש לך את היכולת פשוט לקרוא את זה, הגיע לך, תשלח את זה איך שאתה רוצה. כאילו, תשלח, אתה יכול להראות לי התקדמות, במקום לשלוח לסרבר, לשאול אותי כמה, מה קרה ולמה קרה, לשלוח את זה פה. מה שהפייל API נותן לנו היום, זה נותן לנו יכולות בקליינט לעשות למשל ולידציה, כמו שהראיתי לכם. אני רוצה לעלות רק, לעשות paste רק לתמונות שהן PNG. אני לא רוצה, אני רוצה לעשות רק דברים שהם, שאני אגביל אותם, שאני שולט עליהם. נכון, גם, בין היתר. תכף נראה, זה הדוגמה הבאה. אוקיי, הרעיון פה, אותו דבר, יש לנו פה פשוט, רוב הדברים הם די דומים, אני פשוט רושם listener, לא פעם, drag over ו-drop, יש לי כאן, on error, יש לי איזה error ender אם אני רוצה, ויש לי כאן את הפרוגרס, אוקיי? מה קורה לנו בפרוגרס? רשמתי כאן את המתודה של הפרוגרס, בוא. כשהקובץ נטען, אונלוד, עוד פעם, פחות רלוונטי, אני פשוט ממלא את הפרוגרס בה, בצורה מאוד פשוטה. וכאן פשוט אני מתחיל לקרוא את הקובץ, ברגע שאני קורא את הקובץ, תכף נראה את המתודה של און פרוגרס, אני פשוט מתחיל לקרוא כאן את הקובץ, אוקיי? עוד פעם, משתמש בריד as binary string, אני קורא אותו, לקחתי רק את הפייל הראשון שאני עושה לו דרופ, אם הייתי עושה לכמה דברים, וברגע שאני מתחיל לקרוא אותו,
פתחתי את הריד לספיינל סטריק, נפתחת המתודה של ה-on-load, מתחילה הקריאה, ומה שמעניין אותי בשלב הזה, כל שאר הדברים נמצאים בדמו אחורים, זה on-progress. האיבנט שאני מקבל זה מסוג progress event, זה הטייפ של האיבנט. בתוך האיבנט אני מקבל כמה בתים כבר נטענו, כמה בתים כבר יש לי בזיכרון, אני מקבל כמה בתים עוד נשארו, כמה בתים יש בסך הכל, חישוב מתמטי שהמחשב טוב בו, פשוט זה חלקי זה, כפול 100, מקבל את זה באחוזים. עוד פעם, אם אתה חותך את זה לחתיכות, תעשה את הניהול שלך, איך אתה חותך, מה אתה רוצה לעשות, זה פשוט ה-UI, ברגע שהגעתי ל-0, אני שם, ל-100, אני שם פשוט את האחוזים, וזה. עוד פעם, כל הקוד הזה יוצא לכם, בגיט אתם יכולים פשוט לקחת אותו, להריץ אותו את הדוגמאות, יעבוד לכם. איפה הוא מאחסן לך את הקובץ עכשיו? אז זהו, עכשיו הוא שם אותו בתוך הזיכרון, למה שאמרתי קודם. הקובץ נמצא בתוך הזיכרון. סליחה? הוא עובד עם הרם? כן, הוא עובד בתוך הזיכרון, כן. שזה חיסרון. כן. שאלה אם אפשר לכוון אותו לעבוד על הארדיסק? זה מה שאתה עושה עם File System API, זה הדבר הבא. File System API, אני נותן לך, כמו שאמרתי, Sandbox, לכתוב, קריאה, כתיבה, דירקטוריז, קבצים, לתוך Sandbox, בתוך הכרום. גם זה אופליין, גם אם סגרת את הבראוזר, קיבית את המחשב, הדלקת, יש לך פיזית קבצים. זה Sandbox מלא, אבל זה משהו שהוא סגור. אתה לא יכול לגשת אליו. כאילו, אתה יכול... זהו, יש, זה תלוי. בעיקרון, מבחינת ספק, הרשמי נותן לך עד חצי מהמקום הפנוי בארדיסק, אבל בפועל אתה יכול לעשות גם Unlimited Storage וככל עלה רוח אחר. וגם לעבור את המקום של הארדיסק. כן, גם לעבור, עשינו לך עוד אחד, יש כזה גם. מישהו רץ, שם לך עוד אחד ליד מחבר את ה-USB עם קבלים. בגדול, עוד פעם, המטרה של זה, זה לא לשים שם, אתה יודע, שאתה מוריד סרטים ולשים אותם בזיכרון. דברים שאתה עובד. שימושים שאני למשל עבדתי עם זה, תכף אני לכם גם את ה... זה יותר נוגע ל-NPAPI. שעבדתי למשל ב-IBM צריכים להוריד פתאום 200 מגה של תמונות לקליינט, שיהיה הרבה יותר מהיר, כל הגרפיקה שאתה יושב שם, במקום לשלוח לו לעשות ספרייטים, לעשות דברים. אתה מוריד לו את זה פעם אחת, התקנה הראשונית שלו לוקחת זמן, אחרי זה הכל נמצא כאילו לא לוקלי, לא יכול להיות יותר מהיר מזה. אז לא, עוד פעם, אני לא מדבר על זיכרון וזה. אתה יכול לטעון לו את זה גם לזיכרון, יושב לך בקש רק כמו שצריך, בכלל כבר בתוך הקוד וזהו. זה כאילו זמן אפס. זה... הדברים מוצאים מאוד מהר. לא, שמנו אותם בספרייה על המחשב, לוקלית על הארדיסק, וקראנו משם מה שהיינו צריכים. לא, אבל זה היה כאילו 200 מגה של תמונות שהאפליקציה צריכה לשלוח. כן. זה מכונות תלת מימד XIV, אם שמעת על החברה הזאת. מכונות שרתים עם תמונות תלת מימד, יש להם גם הרבה SVG, לא ניכנס לזה. הרבה דברים שדרשו הרבה הרבה זיכרון. הדוגמה האחרונה, פה תצטרכו להאמין לי שזה מנגן. יש כאן קול, עוד פעם, הראינו שאני קורא כאן קובץ. אני קורא כאן קובץ, מה ששאלת קודם, וידאו או אודיו. עוד פעם, הוא לא תופס לי אותו. אוקיי? הוא מנגן, אתם פשוט לא שומעים? קצת קשה להקשיב, אבל הוא... תאמינו לי שהוא מנגן. מה שיש פה... כן, אני גם. מה שיש פה בעיקרון עוד פעם, אותו רעיון כמו שאנחנו מדברים על כל הזמן, פשוט לקחתי קובץ, קראתי לו את ה-ID3, הנה עכשיו שומעים את זה, מי שמכיר את השיר, בלי להסתכל. אני פשוט קורא את הקובץ, אני קורא את ה... כאן אני קורא את ה-ID3 טאג שלו, ID3 טאג ב-NP3, יש את הגרסה אחת, גרסה 2, גרסה השנה זה 128 בתים שיושבים בסוף הקובץ, גרסה 2 זה סטרינג ארוך שלא תלוי באורך, יושב בתחילת הקובץ, נגמר בדלימטר, כל המידע הזה אני מקבל מתוך הפייל, מתוך ה-ID tag שלו, פשוט פרססתי אותו, אני אראה לכם. פה קראתי פשוט את הקובץ, את הצ'אנלים של המוזיקה עצמה, את כל הבייטים, פשוט ייצרתי מזה על קנבס, ציירתי אקולייזר. זה ממש הביטרייט, זה הוויזואליזיישן שלו. שעוד פעם, קנבס פשוט, לצייר פשוט קווים, וזה יסתיים עוד שנייה. מתמטיקה? אתה קורא את הביטים. יש לך במוזיקה, עוד פעם, לא להיכנס לזה. בעיקרון זה עובד עם אודיו, מה ששאלת, אודיו סלש וידאו. כאן אני עובד עם משהו שנקרא אודיו קונטקסט, משהו קצת יותר מתקדם. זה נותן לך, אתה לא מתעסק אני מתמטיקה, אני תכף אראה לכם את הקוד, זה פחות רלוונטי, יותר רלוונטי החלק הזה. זה פשוט מצייר את זה בצורה היסטוגרמה של הביטים שיש לך. הקוד של זה הוא קצת ארוך, מן הסתם. מה שרלוונטי לגבינו, אתם רואים בדוגמה, יש פה מערך של הצבעים. אתה רק ככה?
יש פה מערך של הצבעים שסתם שמתי אותם, תוסיפו עוד צבע, תשנו צבע, זה יהיה לכם בצורה הזאת. עובדים, כמו שאמרתי, עם אודיו קונטקסט, לא עם אודיו רגיל, אודיו מנגן הזה. מציירים על קנבנס. זה מציג את האינפו שראינו, את המידע של ה-MP3 טאג. תכף נראה איך אני קורא אותו, שזה החלק הרלוונטי לגבינו. אני לא רוצה להיכנס לאודיו IP, אם מי שירצה יש לו את זה שם בפנים. נוטיפיקיישן תתעלמו, עושים ניסוי וזכרתי להוריד את זה. אוקיי, זה החלק הרלוונטי לגבינו. כאן אני קורא, זה מתחיל מלמעלה, מינוס 128, כאן אני קורא את ה-ID3 טאג. על מנת לעבוד עם תוכן של קובץ, יש בחרום, יש משהו שנקרא Data View. זה נמצא בכולם, זה חלק מ-H5 ספק. אני השתמשתי באיזה ראפר שנקרא J, Data View. פשוט נותן לי צורה יותר נוחה לעבוד, אבל זה אותו דבר, אותו רעיון. כמו שאמרתי, ה-128 בתים ראשונים מתארים לנו את ה-MP3, את הטאג, אני בודק אם הוא קיים. אותו דבר עם הסלייס, כמו שדיברנו קודם. אני יכולתי לעבוד עם סלייס כאן, עבדתי עם דאטה ויו, כמו שציינתי, עם דאטה ויו, גט סטרינג, אמרתי לו 128 בתים, מאיפה שאני רוצה שיתחיל, עבדתי עם פייל רידר, קראתי את הבתים שאני צריך, וכאן פשוט איבדתי אותם. לקחתי את הסטרינג במקום, יש פשוט עוד פעם מבנה, לא אכנס לזה, מבנה של MP3, הטייטל יושב ב-30 בתים ראשונים, הארטיסט יושב עד 30 בתים אחרי זה, האלבום 30 אחרי זה, ומה שנשאר בסוף זה 4 שנים של הדיסק עצמו. יש עוד קצת מידע, למשל איזה אלבום, איזה מספר טרק זה, אבל זה לא רלוונטי, זה היה פשוט המחשה. קיבלתי קובץ, קראתי אותו, עשיתי אותו מה שרציתי, אחרי זה פשוט גם לקחתי וקראתי לו את הביטים. זה עוד פעם אותו רעיון, קראתי את זה עם הרי באפר, ייצרתי לו פשוט כאן את האודיו קונטקסט, פיזית, פשוט לקרוא את הבתים, דרך הפייל רידר, אוקיי? פשוט עושה דיקוד, מה שאמרת מתמטיקה, אתה לא מתעסק עם זה דרך האודיו קונטקסט, אתה מקבל את כל הדברים, אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה לא בסקופ שלנו, ויש לכם פה את הדוגמה עובדת, מקבל ממנו את הדוריישן, מקבל את כל הדברים, את כל מה שאני צריך, ועובד איתו. זה עוד פעם, זה כבר קשור לאנלייזר שראינו, שאתה מקבל את זה חינם עם האודיו קונטקסט, אתה לא צריך לעשות שום דבר, זה חלק מה-API. מה שאתה מנגן בסוף זה טאג אודיו, רק שפה אין באמת אודיו, זה הכל נעשה דרך האודיו קונטקסט. אוקיי? סתם, load on, לדוגמה, זה אומר לכם, מתחיל לנגן, אוטופליי או לא אוטופליי. מה שאתם מכירים באודיו, מי שמכירים בקונטרול. עד כאן שאלות, דברים, עברות. החלק המשלים של זה, זה הפייל API, הפייל סיסטם API. לפייל סיסטם API יש לי הרצאה, לא הספקתי להכין את השקפים, אני כרגע אראה לכם איפה היא נמצאת. יש את זה גם בתוך הגיטאב, יש את כל הדברים. הפייל סיסטם API והפייל API הם מאוד מאוד דומים. מה שהפייל סיסטם API נותן לנו, שהפייל API לא נותן לנו, הוא נותן לנו מה ששאלתם קודם, מין סנדבוק שלתוכו אנחנו יכולים לכתוב. בתוכו אנחנו יכולים לכתוב ממש קבצים, לשמור אותם אופליין על המחשב של הקליינט, לקרוא אותם. קיבלנו את המחשב, הדלקנו, נשאר לנו הקבצים. ההבדל בין ה-File System API ל-File API, יש לנו File Writer, כמו File Reader, File Writer. אותה עבודה בדיוק, סינטקס טיפונת שונה בשביל לפתוח את ה-File System. יש מצגת מוכנה, אני תכף אראה לכם אותה בסוף ההרצאה, גם מי שרוצה יקרא משם, ייקח אותה. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם, פשוט מאוד שלא ייגמר לנו הזמן, NP-API. מישהו פה יודע מה זה NP-API? עבד עם זה? שמע על זה? חוץ ממך שאתה ראית את זה, אילו פעמים. NP-API. NP-API, כמו שאמרתי, זה לא משהו שהוא חלק מתוך ה-W3C, זה משהו שהיה קיים, שנטסקייפ התחילו את הפיתוח שלהם בתקופות היותר ישנות שלהם. הם כתבו פשוט פלאגין שמאפשר לך לקרוא ממש פיזית מהמחשב שלך, תוכן של דברים, תוכן של דאטה. מה זה נותן לנו, איך זה מביא אותנו, איך זה מקשר אותנו לפייל API, ומה זה נותן לנו. נניח שעכשיו אני רוצה לכתוב אפליקציה, אם ראינו קודם את ה-MP3, שסורקת את המחשב שלי, סורקת לי את כל הספרייה של השירים שלי על המחשב, קוראת לי את המטה-טאג שלהם, ונניח מסדרת לי אותם לספריות, לפי שנה, אלבום, איך שאני רוצה לעשות את זה. או לחילופין, אני רוצה לסרוק את המחשב שלי לכל ה-PDFים שלי, לעשות לי קטלוג, כל הדוקומנט, לעשות קטלוג, כל מיני דברים כאלה.
מה שזה נותן לי, אני יכול פיזית לרשום לפייל סיסטם של המשתמש. עכשיו אני אראה לכם דוגמאות, אני אראה לכם איך זה עובד. המטרה פה עוד פעם, לא להשתמש בזה בצורה זדונית, כי אני גם אראה לכם איך אני לוקח לכם כל קובץ מהמחשב, שולח אותו לשרת שלי. כאילו, כל דבר שרק תרצו. זה לא זדונית. סליחה? זה לא זדונית. מה פתאום? לא, אני אומר עוד פעם, המטרה הייתה לי התלבטות, גם התייעצתי, כאילו, לא התייעצתי, שאלת רוני. התלבטתי אם להציג את זה או לא להציג את זה, כי זה בטח שהוא... זה... משהו שאפשר להשתמש בצורה זדונית, אבל מצד שני, כל מי שבאמת רוצה יכול למצוא את זה באינטרנט בחיפוש פשוט, ככה שזה לא משהו שאני בא למנוע. המטרה שלי עוד פעם, להראות לכם אם אתם עובדים כמו שהייתי צריך למשל לשמור 200 מגה של תמונות על הקליינט במחשב של הלקוח ולהשתמש בהם. יש לכם דסקטופ אפליקיישן, זה המטרה, לעשות את הדברים האלה. לא לקחת או לגנוב למישהו את הקובץ. ה-NPAPI, אני אראה לכם את זה קודם עובד, ואז אנחנו פשוט מאוד נראה את, את הקוד שלו. אוקיי, בקונן C, תכף שאני אתקין את האקסשן, תראו שפתאום תימצא לי פה ספרייה שנקרא, אני אסביר לכם מה זה עושה, ספרייה שהשם שלה ניר גייר. מה שקורה, לכל אתר שאני אגלוש אליו, הוא פשוט ייקח לי את התמונה הראשונה שהוא מוצא באתר ויוריד לי אותה למחשב. פשוט יוריד לי אותה למחשב. באותה מידה, אני יכול ללכת לכל אתר שאני רוצה, אם זה האתר שלכם, אם יש לכם מידה שאתם רוצים שירד לצד של המחשב של הלקוח, לוקחים לו את התמונות שמראות אותו, מורידים אותו. אם יש לכם לא יודע מה, משהו שתופס RSS Reader, משהו שתופס תמונות מעניינות, דברים שאתם רוצים להוריד. תיווצר לי כאן ספרייה. הדבר הבא שאני יכול לעשות, אני אראה לכם איך אני קורא כל קובץ שנמצא במחשב שלכם, שולח אותו לשרת, פה עבדתי גם סתם בקובץ טקסט, כמובן שזה לא מוגבל, אני שולח אותו לשרת, ועוד פעם, אתם יכולים לשלוח את זה, מה ששאלת קודם, איך אתה מעלה את זה לשרת, אתה יכול לשלוח, לאבד את המידע, להחזיר אותו, לרשום אותו מחדש, לעשות איתו מה שאתה רוצה. בוא נראה את זה עכשיו בפעולה. מה שאני עושה, אני הולך כאן ל-Extensions ואני טוען את זה לוקלית, אבל עוד פעם זה יכול להיות מבחוץ. אוקיי, טענתי את זה. זאת התמונה של האפליקציה. ניכנס פה עכשיו, נחזור לקונן C, במקרה הופיע לי פה ספרייה חדשה שנקראת נרגייר. כמו שאתם רואים, הגעתי לקונן C. יכולתי באותה מידה לגשת לפני גם את הקוד, לגשת לכל קונן שאני רוצה. כרגע הספרייה ריקה. אוקיי? זה פרמישנים של הבוס, אתה לא יכול באמת להגיע לקונן C. כן, ברור. זה אחרי שאתה מתקין עוד פעם, הרעיון פה, שאתה מתקין extension, אתה מתקין, עוד פעם, זה קיים גם באקספלורר וגם בפארפוקס, אתה מתקין extension מסוים, או היוזר חייב לאשר את זה, על מנת שזה יקרה. אבל עוד... רץ על הפרמישנס של הדפדפן. אם הדפדפן רץ ללא פרמישנס, הוא לא יהיה לו גישה לקרוא או לכתוב כתוב תיקר. נכון, אתה בטור לינדות, למי אין גישה כשלו? נכון, המטרה פה עוד פעם, אני מסכים איתך, המטרה פה עוד פעם, השימוש של זה, זה אם אתה רוצה לעשות משהו שאתה יודע מה אתה עושה. לא בקטע הזדוני לגנוב למישהו את הדברים. אתה צריך גם... הוא צריך גם לאשר את זה, כאילו פשוט פעם, כן, זה לא קרה, אתה צריך לאשר את הדברים. אני אלך עכשיו כאן למשל, עוד פעם, ל-Ynet. בוא נלך לאתר אחר לשם שינוי. כן. מרקר או לבואי? אני עבדתי בדמרקר, אז אני מבקש. שם יש רק 100 פלאשים בעמוד, אז לכם יש פחות. אוקיי, ברגע שאני נכנס לאתר, תכף האקסטנשן יעבוד. אני פשוט היה דפדפן, אני לא נכון, מרוב דפדפנים פה. התקנתי אותו על זה, אז קצת יהיה לו קשה לרוץ על השני. התקנתי אותו פה, אז הוא צריך לרוץ על הדפדפן הזה מן הסתם. אוקיי, הגעתי לפה. אתם רואים, עכשיו הורדתי מהמחשב של המשתמש. פיזית שמרתי לו לדיסק, שמרתי לו תמונות. עוד פעם, אני הגבלתי את זה רק לכמו שאמרתי לכם, תמונה ראשונה. אני אלך למשהו אחר, למה שאני רוצה. כל, זה אומר לי שכל, אם יש לי ריסו שאני רוצה, אני יכול פשוט לקחת אותו, לשמור אותו. באותה מידה אני גם יכול את הצד השני. אני יכול לקחת מידע ולשלוח אותו אליי. אוקיי? כאן למה שאתם רואים, אני פשוט מדפיס כאן את הרגע הזה, קצת קשה להגדיל. אפשר עם זום אולי. מקווה שאתם רואים. סליחה? כן, אפשר...
זה אפשר מפה לעשות לו זום. כן. עוד היום, נו, תראה. רגע. כן, זה מה שאני רוצה לעשות, זה קצת קשה להוריד פה את הזום. אוקיי, עכשיו זה על 100%, זה לא יעיל. אוקיי, כמו שאנחנו יכולים לראות, לא משנה. זה פשוט השם של התמונה שמצאנו אותה, שמרתי אותה פה באותו שם בדיוק. אם נפתח אותה, אנחנו גם נראה שזה אותו דבר. עכשיו איך יוצאים מזה, זה הבעיה יותר גדולה. דוגמה, אוקיי, זה פשוט דוגמה, הדימיג' הראשון שהוא מוצא בדף, שומר אותו. הדבר השני שאנחנו נראה פה, זה איך אני שולח. יש לי כאן, במקרה גם מכינות עם הראש, יש לי כאן קובץ שיושב, איפה שמתי אותו, אם הייתי זוכר זה היה טוב. אני יכול לראות פשוט בקוד. אוקיי, הנה, אתם יכולים לראות איפה הקובץ הזה יושב. יש לי קובץ ששמתי אותו תחת npapi myprivate.txt. אוקיי, זה הקובץ ששמתי אותו. ברגע שאני רושם אותו כאן, נראה לכם שהוא משתנה, אני רושם כאן את מה שאני רוצה, שומר אותו, חוזר לאקסטנשן שלי, שולח אותו שוב פעם. אוקיי, שלחתי פשוט את הדאטה, קובץ יושב לי פיזית על המחשב, שלחתי אותו לשרת, קובץ, יש פה פשוט קובץ PHP מאוד מורכב, שזה מה שהוא עושה. פשוט מדפיס את הריקווסט שקיבלתי, שזה מה שאתם רואים פה. התשובה שאתם רואים פה עם הסרבר ריספונס, הרי, שלחתי את המידע, מה שקראתי מתוך הקובץ. לפני שאנחנו עוברים על הקוד, יש למישהו שאלות, דברים? עוד פעם, הרעיון הוא, הקוד הזה נמצא גם בגיטה, ברון, עוד פעם, לא לשלוח למישהו את זה ושתיקחו לו קבצים וכמובן אפשר לקחת לכם את כל הקוקי, זה אפשר לעשות עם זה אינסוף דברים. הרעיון הוא להשתמש בזה בצורה שבאמת צריכים, מי שצריך לכתוב דסקטופ אפליקיישן, צריך באמת להשתמש ביכולות האלה, לעבוד איתם, אז האפשרות הזאת היא קיימת. זה דורש הרשאות מסוימות. כן, עכשיו אני אעבור על הכל. לא, זה אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. שלוש דקות ואני מסיים. אני רק אעבור כאן על הקוד, רק נעבור עליו ממש בדקה וחצי, אני רק אסביר לכם מה קורה בפנים ואנחנו נסיים את העניין. כמו שכבר ציינתם נכון, מה שקורה, אני צריך לעשות, עוד פעם, אני התקנתי את זה על כרום בצורה של extension, יש לי פשוט plug-in, אז זה ה-DLLים שרצים לי, יש לי 32 ביט, 64 ביט, אני פשוט בוחר את זה לבד. אני צריך לכתוב אותם. זה מוכן. Okay. אנשים כבר עשו בשבילך את העבודה, תלפון אין לכם את האתר שצריך. פה אין לי פלוס. אני מקבל פרמישנס, קצת קשה לראות את זה, אני פשוט לקחתי כאן פרמישנס לכל ה-HTTP, כוכבית כוכבית ו-HTTPS כוכבית כוכבית, מה שאמרת שזה נכון. אני מקבל פרמישנס לכל האתרים, בגלל זה יכולתי להיכנס ל-Ynet ול-TheMarker ולשמור את, לשמור את הקבצים. ובפועל העבודה עצמה, איך היא נעשית, ובזה אנחנו נסיים. יש לי כאן, חלק מה... זה בכלל קשה לראות את זה, אנחנו נפתח את זה ככה. אז אני צריך לכתוב גם את ה-BHO וגם את ה-Extension עם ה... לא. אם אתה עובד באינטרנט אקספלורר, יש לך HTC שעושה לך את זה. בנסקייפ יש לך פרמישנס, יש לי גם קוד לנסקייפ שעושה את זה, לפיירפוקס שעושה את זה. פשוט נותן לו פרמישן עם קלאס ID, נותן לך הרשאות. בנסקייפ זה עוד יותר פרוץ. ממש כאילו חלוטין. מה שקורה כאן, אני מקווה שכולכם רואים את זה, קשה לי פשוט להגדיל כאן את הפונט. זה חלק מהדברים שהוא נותן לי, נותן לי הרבה יותר דברים. Remove Directory, אני יכול עכשיו להחליט שאני מוחק לכם את קונן-C, וזהו. אני יכול לבדוק אם פייל קיים, אם לא נשים לכם, לעשות רק Remove לפייל. עוד פעם, אתם יכולים, איזה דבר זה נותן לי, אם יש לכם באמת דסקטופ אפליקיישן, אם אתם רוצים להתקן גרסאות, שזה יהיה שקוף למשתמש, רץ לכם ברקע, החלפתם אותה גרסה, הוא לא מודע לזה, זה לא מעניין אותו, הכל נעשה לו בצורה אוטומטית. אתה יכול להחליט. אתה יכול להחליט בקוד שלך. אתה יכול לעשות עדכון פעם ביום, פעם ביום. אני לא רוצה להיכנס לזה עוד פעם, כי אין לנו פשוט זמן, אני רוצה להסביר לכם מה זה עושה. אוקיי, להראות לכם שיש את היכולות האלה. מי שצריך, יש את המייל שלי, את הדברים, אני אשמח לעזור. עוד פעם, אם זה לא בצורה זדונית, כי זה מאוד מציק לי את האמת. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה.
סייף טקסט, אני בכלל משתמש במתודות שלא קיימות פה, שאנחנו לא מציגים אותן פה, ובזה אנחנו סיימנו. אתם רואים למשל פה, זה הקישור לקובץ, לקבצים שלקחתי, גם עשיתי פה, לא הספקתי להראות את זה, אני למשל נכנס פה לספריית קוקיז, אוקיי? לוקח לכם איזה קוקי שאני רוצה, ומזה כבר... לא, כאילו, כי זה דוגמה, זה מה שמושך, זה הטיזר. אגב, עכשיו שלך לדוח. זהו, מה שעשיתי פה, זה הדבר האחרון, ובזה סיימנו, זה הצורה שבה אני רושם את הקובץ. עבדתי פה עם XHR2, מי שמכיר עד X2, יש מה שנקרא כל מיני מתודות שאני יכול לקבל את הרספונס טייפ, להגיד לו ישר איזה רספונס טייפ אני רוצה, ולא להתחיל לדאוג אם זה JSON, אם זה טקסט, אם זה XML, קבל את זה פשוט ב-Array Buffer. אני עשיתי את זה UH8 Array, תראו בדיוק מה זה, אני פשוט שומר, אתה רואה, אני עושה כאן Plug-in, זה האקסטנשן שלי, Save Binary File, נותן לו את הפאף, שומר את הקונטנט. מה האקסטנשן? האקסטנשן עצמו, כן. אתה מוריד אקסטנשן ויש לו הרשאות. כן. והדבר האחרון, תראה לכם את האתר של זה, מי שרוצה, תוציאו את טים ובזה סיימנו. שזה עובד במובייל? מה? לא ניסיתי, אין לי הטלפון שלי, חוץ מאשר יש לך סמס לזרוק את מישהו שמעצבן אותך, לא עושה כלום. מקסימום בחף חרוש, לא יותר מזה. אוקיי. זה, כמו שאתם רואים, זה האתר. אוקיי. זה לכרום. כמובן יש את זה גם, כמו שאמרתי, לנסקייפ ולאיי בווריאציות טיפה שונות. אנחנו יכולים לעשות את זה מה שאתם רוצים. אם מישהו צריך את זה בעתיד, יש לכם את המייל שלי, את הדברים. מי שלא מכיר שם את הקבוצה של הפד, אני אמצא שם, יכול לשלוח לי. יש את המייל שלי בתחילת ההרצאה. וזהו, פחות או יותר. תודה רבה. ה-File System API, מה שלא הספקתי להרצות, נמצא גם בגיטאב, יש שם גם את השקפים.